מחר בשעה 6 בערב תשמע שריקת הפתיחה ומונדיאל 2018 יצא לדרך במשחק בין רוסיה המארחת לערב הסעודית על ההכנות האחרונות לקראת האירוע הגדול בכתבה של עדי דניאל. מחר אחר הצהריים ייפתחו סוף סוף במוסקבה משחקי המונדיאל שמיליונים רבים מצפים להם בקוצר רוח ברחבי העולם. באצטדיון הלאומי של רוסיה יתקיים טקס ענקי שיקדים את המשחק הפותח בין רוסיה וסעודיה. את האירועים יפתח הזמר הבריטי רובי וויליאמס, וגם שחקן העבר האגדי רונלדו יהיה על הבמה לצד מאות אומנים נוספים. Feliz de que Perú esté en el Mundial después de 36 años. Todos los peruanos nos sentimos felices y contentos de estar aquí en Moscú. Parce que depuis je suis petit, je suis un fan de bleu. Donc cette année, je pense que le bleu ils ont une bonne chance de gagner la Coupe du monde. Donc je suis venu ici. לפי הערכות, כמיליון תיירים יגיעו לרוסיה במהלך החודש הקרוב, ורחובות מוסקבה מלאים בהתרגשות ובשירת אוהדים מכל קצוות הגלובוס. לצד אווירת הקרנבל ומגרשי הספורט, מלווה את האירוע גם המתיחות הגוברת בין רוסיה ומעצמות המערב. בהצהרה רשמית מטעם שירותי הביטחון האמריקניים הונחו אזרחי ארצות הברית שנוסעים למוסקבה להיזהר מפריצה למכשירים אלקטרונים שברשותם למטרות ריגול. знаю, что власти прилагают большие усилия по обеспечению безопасности, думаю, что это будет наиболее безопасный чемпионат за последние годы. И последующий будет ещё более. Технологии развиваются, телекоммуникации, везде фото-видеофиксация. Я думаю, что мы в конечном итоге придём к более цивильному подходу боления. התרעות רבות על כוונות לבצע פיגועי טרור במהלך התקופה מצד גורמי ג'יהאד הובילו לתגבור האבטחה סביב האצטדיונים ובערים. נותר לקוות שהשקט יישאר על כנו ונוכל ליהנות מחודש של ספורט וחגיגות.